חלון לאביב. כתבה ריקי זקן. כאשר כל הפצעים יגלידו, השמש תייבש את הנחלים, ורוח נקייה תנשוב בין העלים. נביט סביב, כי בא אביב. ודרור בחלון, וסימפוניית בוקר לוקחת ממך את הטון. גם אתה שר, כמו דרור, מאושר. וקרן שמש נכנסת, עדינה ולוחשת. יום חמים, יום נעים. הבית סביב, כי בא אביב. כאשר כל מחשבת חורף מתפוגגת, נשכחת כלא הייתה. גם אתה מציץ מן החלון, מעבר לצמרת של עץ האלון. מביט סביב, כי בא אביב. עצים שאומרים, מה אומרים העצים? כתבה ריקי זקן. איך לא ידעתם שהעצים מדברים? כל היום הם אומרים, העצים כאן והם נשארים. איך לא שמעתם שהעצים מדברים? כל היום בין צמרות מתברברים, פסגות ברוח מתבדרים, העצים מבדרים. חשוב שתשמע כל מה שהם אומרים, רק צריך להיות קשובים. העצים מספרים דברים חשובים. על כל עונה הם אומרים אחרת, על כל עונה יש לעצים על מה לספר. ועץ עם עץ מדבר, איך עליו חורף כאילו מיער. ועץ אחד רצה שהחורף יישאר, כי יש עצים שאוהבים חורף. אבל תראה, העצים לא עוצרים, יש להם עוד הרבה מה לומר, והם אומרים. כל יום, כל רגע בו אתה מקשיב, כל רגע שאת המבט אל העץ אתה שולח, העץ אומר שהוא שמח. ונשב לו עץ בסתיו, ראה העץ אמר, יש רוח, מעט קר. ובקיץ עץ יבש, כך כובע מבקש, הנה בא השמש. איך לא ידעתם שהעצים מדברים? כל היום הם אומרים, מתברברים, מתבדרים.
היום נשמח. כתבה ריקי זקן. היום אתה חכם מאתמול, פשוט כי גדלת, זה הכל. אתמול פתרת תרגיל ראשון, היום הגעת לתרגיל האחרון. היום הוא היום, כי אתמול נגמר, מה שהיה אתמול, שם הוא נשאר. אפשר לטחון אתה אתמול, עדק, לטחון, אחר כך בחול לטמון, ודי, כי היום שמח, לוודאי. אולי אתמול חלף ענן אפור, אך היום בתוך ענן לבן, אפה, ציפור. ובין פרחי אביב יושבת גברת דבורה, לסוח עם הרפרפר, והם שחים על המתוק ולא על המר. אולי אתמול היה רם, והיום הוא נגמר. היום הוא היום, האתמול הובטח, המחר מופרח, אולי הפכפך. אז בואו, מהיום, נשמח. ארץ לשלום, כתבה ריקי זקן. ארץ לאוויר מלוח, ארץ באלם שכוח, וכולנו השומרים על ארץ בדרכו גיבורים. תארו את הארץ, גילו נפלאות, זוהי ארץ פלאות. צעדי גיבורים בשבילי חומות, לוחמים בעיניים רומות, בארץ למודת מלחמות. ארץ מבטיחה, לבושה לתפארת, ענבה מהודרת. ארץ לשערי זהב, וכולם שם זועקים, שלום עכשיו. הם זועקים, מתי יבוא שלום כבר, אלוהים? ארץ, אליה יוצא ועודר, מברך וחופר. תומן זרע, שיצמח לשלום. פרפר שלי, כתבה ריקי זקן. היי פר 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 שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים. היי פר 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 כתום, מתחבא אחרי וילון.
בוא וצא, פרפר קטן, נטייל יחדיו בגן. הו פרפר, פרפר יפה, אנא ממני תתחבא. היי פרפר, אני חבר, בוא ויחד נטייל. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים.